צריך להבין שבעולם הערבי, בעולם המוסלמי כולו, בכל הסביבה של עויני של... ישראל, ישראל כאילו נחשפה בחולשה נוראה. מדינה שחשבו שהיא בלתי ניתנת, אי אפשר לנצח, אי אפשר להתגבר עליה. וזה היה אחד ההגיונות שמצרים לפני 40 שנה, ירדן לפני 30 שנה, הגיעו לשלום ישראל, זה בין היתר בגלל ההבנה שאין דרך להתעסק איתה. היא גם, כמו שאמרתי קודם, לפי מקורות זרים, נחשבת מעצמה גרעינית, מה אתה יכול לעשות לה? ההתקפה הזאת של חמאס, כמו שהיא קרתה, והחרדה שזה עורר, והגלים, חלקם כמובן אמרתי, אנושים ומוצדקים. בה הצית את הדמיון של מיליונים בעולם המוסלמי והערבי. פתאום זה נראה שאם רק תעשו... שזו הייתה הסכנה הכי גדולה. תעשו מיליון אנשים, זה לא... אפשרי, זה אפשרי, חבר'ה? זה אפשרי. לא ששת אלפים, תעשו מיליון אנשים עם קלשונים uh, ומצ'טות, ושיתחילו ללכת כיוון ישראל ביחד. שאגב, כשזו הייתה הקריאה של דף בשבע וחצי, בתופ... שהוא מכריז <אח> על מלחמת <מלחיים אח> תופן אל-אקצא, הוא אומר, חבר'ה, בגדה, ערביי ישראל, תפשטו עליהם. אז uh, אני, uh, הוצא את הדמיון, uh, סינואר הוא גיבור. Uh, גם כל התמולה שאנחנו עושים, הוא מת כמו עכבר, הוא לא מת כמו עכבר, הוא מת כמו זה, הוא זרק רימונים <laughs> רגע לפני שהוא זה כבר בלי יד, ואיזה מקלת. <laughs> הוא בתודעה העולמית ושל לסינואר? הזה, יש לו... תראה, אסור לזלזל בו, הבין. זה, זה רוצח חסר מעצורים, סעדיסט, מאזוריסט, פסיכופת. אבל חופת, ברמה של מה שהוא עשה, מה שהוא עשה. הוא איש, איש מוכשר בלי ספק. מוכשר, דבק במשימה, וזה מסוכן, לכן הוא מסוכן כל כך. הוא תייתע בנתניהו באופן, ש... באופן עקבי לאורך שנים, והצליח להביא, הוא תרם לא מעט לאדישות הזאת על ידי התנהגות מתוחכמת.